הוא יצא לקנות יין. מחר מגיע אליי משלוח מיוחד. כמה בקבוקים יש לך במשלוח? 100 בקבוקים. מר פטרונוב ביקש ממני הלוואה. לא תוכל לשלם על היין. יוז'י שלח אותך אליי לבקש הלוואה? 5,000 רובל. תוכל להרוויח הרבה כסף. אני לא חתמתי איתך על שום חוזה. זה לא כתב ידי, ובטח שלא חתמתי בשמו של מר פטרונוב. שקרן. זאת החתימה שלי, אבל אני מעולם לא חתמתי על החוזה הזה. נוכל. מר קגלוביץ'! אני צריך להתחלק בכסף שלי עם שואב המים? Yeah, הכסף הזה הוא באמת לא למטות מסחר. זה כסף שאני חסכתי כל ימי חיי. השופט פתוח ששואב המים צודק. אני חסכתי אותו בשביל לחתן את ביתי. לשנות את דעתו של השופט? נשחד אותו. ומי יכול להעיד כי היה לך סכום כסף כזה? אני חסכתי את הכסף הזה כל ימי חיי. אני עבדתי קשה מאוד בשביל להרוויח את הכסף הזה בשביל לחסוך החתונה של... מר קגלוביץ' נאשם בזיוף מסמך ובהטיית בית המשפט. נעשה פה עיוות הדין. אני גוזר לדינך שנת מאסר. תוציא אותו. זה עיוות הדין! עיוות הדין! עיוות הדין!